Culture Buzz Shalom. My name is Meir Wieseltier. I was born in Moscow, Soviet Union. I live in Tel Aviv, Israel. I'm going to read from my book Machsan, which means storage. And the name of the poem itself is The Flower of Anarchy, in Hebrew, Perach HaAnarchia. Perach HaAnarchia. Nichoach nehedar haya la Perach HaAnarchi, הוא הבליח בנעוריי מתוך ספרים ותולדות, ביד קלה מהפחת התקווה, הושטתי אותו לעולם ולך. העולם נשך את ידי, אבל אנחנו התנשקנו. הפרח צמח מתוך מכונת הדם והמוות, יפה ונכון כמו חלום בהקיץ. הוא דמה לך, ואת יפית מיום ליום. כשהתחזה לה על מוות, רעדת מצחוק ומפחד. אני חיבקתי אותך, אבל לא ישנתי בלילות. יתמותנו הפסומה לא יחזיקה מעמד. נבילתה ההכרחית צמחה בה כעובר, והרוח האנרכית הגדולה העיפה את הגג של מה שחשבת שישוחח על אהבתנו. העולם חייך אלינו, למה לא? ואנחנו אפילו לא בכינו. הגנים שעברנו בהם נתנו פרי בפרעות. תוקים באפיים חזרו על כל הבטחותינו, הפצעים הפעורים חייכו אלינו כפרחים, וכבר רצינו רק מנוחה לבנה על הר קרח. את איבדת לאחורייך, ואני הייתי לאיש שלג. פרח האנרכיה עודנו מתנדנד ברוח הקיצית. גופים רכונים מעדיפים זיכרונות מרקדים, והחלומות מתגנבים בלילות בלחישה ממתיקה את היקיצה הקשה בקריה הבנויה. אין שלג במקומנו, ועודנו מחייכים.